שלום חברות וחברים, כאן פה אספל, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ליום רביעי, ה-10 לפברואר 2016. אז קודם כל, הירח היום בדגים, ירח יותר היפי, מה שנקרא, יותר אמנותי, יותר אאוטר, והוא מאוד מושפע היום גם מנפטון, ולאחר מכן גם מחירון. ההשפעה של נפטון דיברנו עליה כבר אתמול, זה זמן שבו אנחנו בעצם קצת מנותקים מהזמן והמרחב, הוא מוסיף לדגיות של הירח, זה זמן שאנחנו יכולים לעזר בדמיון שלנו, כי הדמיון שלנו מאושר, היצירתיות שלנו מאושרת, כל דבר אומנותי או רוחני הוא מועדף, אבל בעיקרון אלה ימים שאנחנו יכולים לעבור אותם יותר בכיף ובשמחה וברגש, מאשר בעשייה ובקצב מהיר יומיומי, ואנחנו צריכים לקחת אותם באיזי, זה בסדר. זה בסדר. עכשיו, הצמידות הזאת לחירון תהיה בערך ב-6 בערב. בוא נדבר קצת על היום לפני 6 בערב, ואחרי זה גם נגיע לשם. קודם כל, 10 בבוקר יש לנו מרובה לשבתאי, זה זמן שיכול להביא חוסר ביטחון, או יכול להביא קצת מצב רוח ירוד, אנחנו צריכים לשים לב לזה, וגם זהירות מחיכוכים בבוקר הזה. לאחר מכן כבר נהיה זמן שהוא כאילו יותר נוח, אבל אנחנו הולכים לקראת הצמידות הזאת עם חירון. כלומר, מה קורה? יש משושה לפלוטו, שזה בעצם אספקט שעוזר לנו לעצב את החיים שלנו בעצם מתוך עוצמה אישית. להגיע לנקודות הקשות בחיים שלנו ולהחליט שאנחנו עכשיו לוקחים את האזמל ואת הפטיש ואנחנו מסטטים אותם, למרות שהאבן היא לא אבן רכה. אבל אנחנו עושים את זה. ומיד לאחר מכן יש גם משולש למרס שיש שם עד בעצם בסיס שלו, ב-7 בערב, יחד עם הצמידות הזאת לחירון. עכשיו, הצמידות לחירון של הירח מדברת על זה שאנחנו נהיה בקשר עם משהו פגוע בתוכנו, בסביבה שלנו, בבית שלנו, באזור האנרגטי שלנו, במרחב הרגשי שלנו. ועם זאת, עם המשולש הזאת למרס, אנחנו נקראים מה שנקרא to rise up to the challenge, למצוא את העוצמה הפנימית ולעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. לאחר מכן הוא גם יהיה צמוד לזנב, מה שמביא הרבה אינטואיציה והרבה הסתכלות פנימה והרבה הקשבה לרגש. זה זמן שאנחנו יכולים ללמוד הרבה דווקא מהפנימיות שלנו. ובעיקרון את היום הזה צריך לעבור בענווה, צריך לעבור אותו בצניעות, תוך כדי הכרת תודה. וממש להבין שגם אם אנחנו מתמודדים עם מקומות שהם קטנים או כואבים או קשים כרגע בחיים שלנו, אנחנו נדרשים למצוא את הכוחות להתעלות מעבר לזה ולהבין בעצם כתוצאה מכך כמה אנחנו חזקים. מלבד זאת, שמש 150 ליופיטר בשמיים, תזכרו להתפקס, לעשות פחות ולהישאר עם מטרות צנועות וקשורות לקרקע, לא רחוקות אי שם באוויר. אופה, חתולה, מה את עושה על התקרה? ג'ורג'יה. לכו תבינו. בכל מקרה, להישאר עם מטרות צנועות ולא בעננים כמו ג'ורג'יה, וכמה שיותר מקורקעים. תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה מחר. להתראות.